הפריצה הגדולה שלך הייתה באח הגדול בעצם. את ידעת שהחיים שלך הולכים להשתנות ככה מקצה לקצה? לא היה לי מושג. לא חשבתי על זה. בכלל לא חשבתי על זה. מה חשבת? פשוט אמרתי, אני נכנסת לתוכנית. I have nothing to lose. איך זה מרגיש? אני מאוד אוהבת את זה, נהנית מזה. זה חשיפה אבל עצומה. אני בנויה לזה. לחשיפה? כן. אני כל הזמן הייתי בן אדם מאוד פתוח. הייתי מאוד loud, always הייתי כזה... היה איזה הבדל בין לי שאני רואה כרגע לבין זאת שהייתה לפני אחר גדול? לא, it's the same לי. אותו דבר? אותו דבר, וכל מי שמכיר אותי יגיד כאילו, וואלה, היא אותו דבר. לא אומרים, מה עלה לה לזאת היא כלום? איך, הכי לא עלה לי, אני הכי... I'm so regular, ואני כל כך... רגע, בביצועי? I think I'm the best celebrity in Israel.